אנחנו יורדים 80 מטר מתחת לסלע הירושלמי, למנהרה העצומה שבתוכה נבנה רציף הרכבת המהירה, זו שתעמיד את תל אביב במרחק 28 דקות. עוד פרויקט ענק שהולך ונשלם בתקופתו של ישראל כץ. יש לו מוטו שאותו למד ושינן ממורו ורבו אריק שרון, האחרון שנחשב כאן בולדוזר. כשאתה ניגש לנושא, אתה חייב קודם כל לזהות איפה הבעיה המרכזית, מה הפתרון לבעיה המרכזית, ולוודא שהפתרון הזה מתבצע. אחרי זה צריך להפעיל כוח. נכון, מפעילים. זה בהצלחה. ישראל כץ סוגר עוד מעט 7 שנים במשרד התחבורה, וחייבים להודות שהאיש נותן עבודה. כבישים רחבים ומחלפים חדשים מערד בדרום ועד נחל עמוד בצפון. רכבת לשדרות, נתיבות ואופקים ורכבות לבית שאן וכרמיאל. נמל תעופה בינלאומי חדש שנבנה בתמנע, אשר יחליף את השדה הקטן והמסוכן באילת. רפורמת השמיים הפתוחים וטיסות הלואו-קוסט ותחילת עבודות הרכבת הקלה בתל אביב. להוציא פרויקט תשתית לדרך זה תמיד מאבק. ניצחון, המתוק מכולם, הוא הנמל החדש שמקימה כעת חברה סינית באשדוד. Yuli is the project manager, comes from China. התמונה הזאת היא בעצם תמונת התבוסה של ועד הנמל הכוחני. בימים ששליט הנמל הכל יכול, ראש הוועד לשעבר אלון חסן מסובך בכתב אישום חמור, ישראל כץ מתענג על כל סלע שהצוללן יוסיף לשובר הגלים בעזרת הגבורה. הסלעים הם משל קטן לעורמה שבה ניהל את המאבק נגד המונופול. היה דיון אם להקים את הנמל הנוסף באשדוד ובחיפה. מבחינת ועדי העובדים, ברגע שאתה שם סלעים לידם, זה סימן שאתה הולך להקים אצלם, ואמרו מיד אנחנו מתחילים בשביתה. אז אספנו, הורינו לאסוף את הסלעים ליד המחצבות, הכנו אותם, בסוף החלטתי להקים 2 נמלים, גם בחיפה וגם באשדוד, ושמנו בבת אחת את הסלעים גם פה וגם שם, והתחלנו לעבוד. כל זה טקטיקה של שנים, איך אתה מכין את זה בלי שאתה נכנס לעימות מוקדם מדי, אלא מכריע את הקרב באותו רגע שהתחלת בו. טקטיקה זו סגולה חיונית, אבל לפרויקטים אדירים של תשתית צריך קודם כל כסף. בתקופת כץ גדל תקציב משרד התחבורה ב-50%, מ-12 מיליארד שקלים ל-18 מיליארד שקלים בשנה. אפילו כשתקציב המדינה קוצץ בממשלה הקודמת, בקופה של כץ כמעט לא נגעו. קח את כל שרי התחבורה שהיו קודם, וכולם נחשבו אנשים רציניים, ביצועיסטים. אני יודע מה, ליברמן בעצמו, ושאול מופז, וצחי הנגבי, ואני יודע מה, משה קצב אפילו. אבל אף אחד מהם לא רצה לעשות כביש לירושלים, אף אחד לא רצה לעשות רכבת קלה בתל אביב, אף אחד לא רצה להרחיב את הכביש הנוראי הזה מפה, מירושלים לתל אביב. כולם רצו, אבל אף אחד לא יכל, כי אף אחד לא מצא את הנוסחה, את נוסחת הכוח, את המקף הזה שמחבר בין כוח פוליטי ובין תקציבים. ישראל הוא המקף הזה. כוח פוליטי, תקציבים, יש מקף באמצע, זה ישראל כץ. הנה הכוח הפוליטי. כ-4,000 חברי ליכוד שמתארחים מדי חג סוכות על מדשאת ביתו של ישראל כץ במושב כפר אחי. כץ בנה את העוצמה לאט ובטוח, מהיסודות, טיפוס של 40 שנה בסולם המפלגתי. פעיל סטודנטים באוניברסיטה העברית לצד צחי הנגבי, תפקיד יושב ראש התאחדות הסטודנטים, ולאחר מכן יד ימינו המסור של אריק שרון, מהימים הקשים שהאחרון נשלח הביתה לאחר מלחמת לבנון הראשונה. מהמצביא הוא למד את האסטרטגיה, ובטקטיקה הוא הכניס שיפורים. כשאני עושה רכבות, אני אומר להתחיל לעבוד מ5 מקומות שונים. כשאתה מתחיל לעבוד מכל הכיוונים, לא יכולים לבטל לך את הפרויקט. פעם שעברה, לא הפעם הזאת, משרד הביטחון פנה למשרד האוצר, למה לתחבורה אתם לא מקצצים? רק לנו. אז אמרו לנו ברירה, הוא כבר הביא את זה למצב בלתי הפיך, אנחנו לא יכולים לקצץ את זה כבר.
יד ימינו של כץ עצמו היא אשתו, רונית. בליכוד מספרים שהיא היועצת הפוליטית הדומיננטית, מתחזקת את הקשר עם מוקדי הכוח במרכז המפלגה, והיא גם זאת שמארגנת את האירוע הגדול בסוכות. היום כוחו של כץ כבר לא נובע רק מכך שהוא לא מחמיץ את השמחות המשפחתיות של חברי המרכז. אני יכול לראות נקודת אור, אני לא רואה הכל שחור. נקודת אור בפעילות של שר התחבורה בפריפריה. כשדברים טובים קורים זה השר, זה לא ראש הממשלה שלי. כשדברים רעים קורים זה ראש הממשלה. אני מציע שנשמור את ההבחנה הזאת לנגד עינינו, כי זה בכל מקום יש שר עושה. אדוני ראש הממשלה, אבל ראש הממשלה הוא לא בעניין. הוא מגיע לעמדה שבה הוא מאיים על ראש הממשלה, וראש הממשלה לא יכול לעשות שום דבר כנגד זה. להפך, הוא חייב לזרום איתו ולא להיפטר ממנו. נתניהו היה שמח לראות אותו בצד הדרך, אבל זה לא יכול לקרות. ישראל כץ הגיע למצב שבו הוא מכתיב מדיניים, פוליטיים, לאומיים, אקוטיים, ראשונים במעלה לנתניהו. ימים בודדים לפני הבחירות האחרונות, נתניהו מגיע אליך עם הסכם בינו לבין נפתלי בנט על איחוד בין שתי המפלגות. אמרת עד כאן. היה דבר כזה בהחלט, היה כבר הסכם שגובש ביניהם. אני חד משמעית הייתי נגד הדבר הזה, אני חושב שזה לא היה טוב לליכוד, ועובדה שהתוצאות גם מוכיחות שהקו שלי היה נכון, לא הייתי מוכן לתת יד לדבר כזה. בריאיון לגלובס לפני שנה אמרת שאתה לא מתכוון להישאר שר התחבורה. מה קרה? כן, אני הערכתי שאני אתמנה לאחד משלושת התפקידים הבכירים בממשלה, עם מידה רבה של ביסוס בהערכה הזאת, ברגע שזה לא יתאפשר. ביסוס הייתה לך הבטחה מנתניהו. בוא נאמר, הייתה לי הערכה מוצדקה שזה יקרה, ברגע שזה לא יתאפשר עקב נסיבות קואליציוניות בעיקר, אז ביקשתי ונעניתי להישאר בתפקידי כשר התחבורה. נתניהו פיצה את כץ בחברות בקבינט, פלוס התואר הנכבד והמיותר, השר לענייני מודיעין. וחוץ מזה הוא הקפיד שאף אחד אחר בליכוד, חוץ מיעלון, לא יהיה יותר בכיר מכץ. למה משרד החוץ לא מאויש? למה? כדי שישראל כץ לא יכעס. המשרד הזה מיותם לא בגלל שנתניהו שומר אותו לבוז'י הרצוג, תאמין לי, אלא בגלל שהוא לא רוצה להסתבך עם ישראל כץ. היריבים של כץ בליכוד הם גדעון סער, שירד בינתיים מהגלגל, וגלעד ארדן. כשהאחרון עדיין היה השר לאיכות הסביבה, הוא התנגד לבניית גשר הרכבת הזה מעל נחל יתלה, ותמך בירוקים שדרשו מנהרה. המשמעות הייתה עיכוב של שנים. אם לא יהיה גשר, אתה לא תהיה שר, איים כץ על ארדן, והאחרון התקפל. המערכה השנייה הייתה לפני 4 חודשים. ארדן רצה לעכב את תחילת העבודות על הרכבת הקלה, בנימוק שאין היערכות מספקת לפקקים שיבצעו. הוא שר המשטרה, הוא יכל לעצור את זה, איך זה לא נעצר? אני לא מאפשר לעצור דברים שאני חושב שהם צריכים לקרות, זה הכל. דיברת איתו? אני לא מאפשר לעצור פרויקטים. ואני לא אתן לאף אחד לעכב, להפסיק בתואנה כזאת, בתואנה אחרת, והאינטרסנטים מרובים. לפעילים שרוצים תחבורה ציבורית בשבת. כתבת להם בפייסבוק, לכו לבוז'י. מה זה הדבר הזה? זה דבר מפלגתי? בוא נאמר, זו לא תשובתי השגורה להפנות. היה שם נסיבות מסוימות, שבהם אמרתי לאותו אחד שטען, על רקע פוליטי, שגם אם בוז'י היה באותו זמן בממשלה, והוא בעצמו מודה בזה, הוא לא היה משנה את הסטטוס קוו, שהתחיל עוד מזמן בן גוריון. אני מבין את המצוקות, אגב. אני חושב שאפשר למצוא פתרונות מעשיים. כגון? כגון מוניות שירות, נגיד. אני עכשיו לוקח, אני עושה עוד רפורמה במוניות השירות. מאחר ואין תחבורה ציבורית לא מסובסדת, אף אחד לא יכול למנוע מהם לעבוד בכל ימות השבוע. וברגע שבתחילת 2017 הרפורמה תצא לדרך, ויהיו הרבה יותר קווים של מוניות שירות, אז אנשים יוכלו להיעזר, למשל, בדבר הזה, במסגרת הסטטוס קוו. אולי הסיכון הכי גדול לקריירה שלו זה פיאסקו בפרויקט הרכבת הקלה. אנחנו מדברים כמה? 20 שנה של עבודות? לא, אני חושב שבתוך פחות מ10 שנים אפשר להשלים את מערכת הסעת ההמונים במטרופולין תל אביב רבתי. האם אתה לא חושב שלפי הערכה האופטימית הזאת 10 שנים, אתה עלול להפוך לשר השנוא, כי הפקקים גדלים. עכשיו כבר מ6:30 נוצר הגודש בכניסות לתל אביב. אני לא אחראי על הפקקים, אני אחראי על הפתרונות.
העובדה שקונים כאן 250,000 רכבים כמעט בשנה, העובדה שלא הכינו כבישים ותשתיות קודם, העובדה שלא פיתחו את התחבורה הציבורית, כל אחד מבין מאיזה נקודה לקחתי ולאן אני מביא את זה. הביקורת המהותית נגד כל מה שאתה עושה אומרת בעצם כל הפיתוח הזה זה שייך לעבר. יותר כבישים, יותר מחלפים, מזמינים יותר פקקים. אתה לא דואג לנתיבי תחבורה ציבוריים מנתניה למשל. אתה לא דואג, לא מטפל באוטובוסים, כי יש בזה פחות נראות. ההשקעה בתחבורה ציבורית על כל גווניה בתקופה הזאת עולה על כל מה שהשקיעו ועולה 10 מונים על כל מה שהושקע בעבר. קודם כל רכבת זה תחבורה ציבורית קלאסית. גם המחלפים וגם הכבישים הם משחררים פקקים בכל אזורי הארץ. גם מערכות הסעת המונים, אנחנו מדברים על הרכבת הקלה, שתסיע כבר בשנה הראשונה 70 מיליון נוסעים בשנה. לא הייתי יכול לעשות את המהפכה. חסרת התקדים, בוא נאמר את האמת. חסרת התקדים, שאף אחד לא עשה אותה. ואף אחד גם לא יעשה אותה בעתיד בהיקפים כאלה. ולבד, בוא נאמר את האמת, לבד, עם כל הכבוד לכל גיבוי ולכל דבר. אם הייתי נגוע במשהו, אם הייתי מועד במשהו, אני כל כך מקפיד בדברים האלה שאי אפשר להקפיד יותר, האמן לי. אגב, גם מתוך הליכוד היו שמים לי רגליים אם זה היה נכון. לא רק גורמים אחרים, תאמין לי. תחרות היא מספיק גבוהה בסוגיות האלה. האם אתה מתכוון להתמודד בעתיד על ראשות הליכוד? אני צריך להימנות ולהיות אחד האנשים שראויים. כל השאר זה כבר עניין של נסיבות ושל הזדמנויות שניתן בהחלט לממש אותם במידה והדברים נראים נכונים לאותו זמן. למי יש לדעתך סיכויים טובים יותר להיות בעתיד ראש הממשלה? מבין השניים שגדלו במושב כפר אחים, בני גנץ או ישראל כץ? בין השניים האלה? לי. אולי המושבניק העקשן עדיין לא סיים את הטיפוס מעלה, ואולי הוא ייתקע בפקק. רק שלא ינסו לקחת ממנו את הזכויות על עשרות אנדרטאות של בטון, ברזל ואספלט. על מה היית רוצה שיהיה השם שלך? על הכל. לא מוותר על כלום.